בואו נראה. היי, יריב כפיר, יחד עם יונתן אנחנו המייסדים של Space.il, והיום אנחנו מתרגשים שבעצם ועדת המדע והטכנולוגיה, או בעצם ועדת משנה לחלל, הזמינה אותנו לבוא ולספר קצת על הפעילות שלנו. אנחנו בונים חללית והולכים להנחית אותה על הירח, החללית הישראלית הראשונה, והמטרה שלנו שזה לא יהיה רק זה, המטרה שלנו שבעצם כולם בארץ ישמעו על זה, בני נוער ישמעו על זה, ירגישו שהם חלק מהפעילות. זה לא החללית שלנו, זה חללית של מדינת ישראל. וזהו, אז חשוב לנו פה לבוא ולהפוך את זה לפרויקט של עם ישראל ולהתחבר עם כל גופי החינוך האחרים שמתעסקים בחלל, לראות איך אנחנו יכולים לעשות את זה. זה לא מאפשר לבוז אפילו ממתקן יקום או מה נעבור לנושא המרכזי של המפגש היום, ל-Space.il, ואחר כך נדבר על עוד פרויקטים. אנחנו נתחיל מים, תודה רבה. את הרציונל. אני ינקי מרגלית, משמש היום כיושב ראש של הפרויקט הזה שנקרא Space.il. קודם כל אני רוצה להודות לוועדה שהזמינה אותנו פה היום, אנחנו חושבים שזה מאוד חשוב. Space.il לטעמי היום... זה הדדי, ברגע שתצליחו אז אתם חייבים להזמין אותנו ותגידתם לצפון. הגעת לצפון ולהנחיתה על הירח. דרך אגב, הבטיחו כשהם יצאו לדרך שאם הם יזכו בפרס זה יועבר למערכת החינוך לטובת קידום מדע וטכנולוגיה. אני רק מזכיר את זה שירשם הפרוטוקול. עכשיו מתחיל לשמוע נסיגה כלשהי. לא, אין נסיגה, יש עוד מקום לפוליטיקאי אחד שישלח לירח. גם רושמים רשימות. אני חושב ש-Space.il היום זה הפרויקט המשמעותי ביותר שקורה בישראל בתחום של חינוך טכנולוגי ומדעי. הסיבה שהפרויקט הוא כל כך משמעותי היא מכיוון שהוא צמח מלמטה. זה לא בא מאיזושהי יוזמה מונחתת. 3 חבר'ה צעירים, הם הציגו את עצמם עוד מעט, נפגשו והחליטו שהם כמהנדסים רוצים לנחות על הירח. הם לא חשבו על חינוך באותו רגע, אבל מה שהם התחילו לדעתי זה מהלך חינוכי יוצא דופן במשמעות שלו וביכולת שלו לעשות שינוי במדינת ישראל. ומה זה חלל? מה זה יוזמה? מה זה יזמות? מה חבר'ה צעירים יכולים לעשות? הפרויקט הזה לא לחינם נגע עד היום בכ-14,000 ילדים. ילדים נלהבים לגעת בפרויקט. אין לנו בעיה בלמצוא את הילדים, הם מגיעים אלינו, רוצים לבקר אותנו, הם רוצים לגעת בחללית. לפרויקט הזה יש איזשהו כוח ממגנט לצעירים, לילדים, למהנדסים. רוב מי שעוסק בפרויקט הוא מתנדב, רובם ככולם, הם מתנדבים, וזה התחיל מלמטה וזה גרר אחריו את כל המדינה. זה גרר אחריו את הנשיא פרס, שהתנדב ומתנדב מספר אחד בפרויקט. זה גרר אחריו את כל האקדמיה הישראלית, החל ממכון ויצמן, האוניברסיטה, תל אביב, הטכניון, כל האקדמיה נעמדת ונרתמת לזה. כל התעשייה האווירית, אלביט, כמעט כל תעשייה רלוונטית נרתמת לפרויקט הזה, ומתנדבים פרטיים שבאים ותורמים שבאים. זה הפך להיות ממש פרויקט שהתחיל מלמטה ונבנה כלפי מעלה. השותפים של Space.il, אגב, הם לא רק בישראל, נאס"א היום שותפה לפרויקט הזה, סוכנות החלל הישראלית בוודאי שותפה לפרויקט הזה, והוא מהווה גאווה רבה לכולנו. הילדים ששותפים לפרויקט הזה הם לא רק ילדים שאנחנו באים להרצות להם, אלה ילדים שממש עובדים איתנו ומגיעים ומתכננים ועושים דברים, ונרחיב על זה בהמשך. החזון שלנו מדבר על זה שבשנת 2015 ננחת על הירח. אנחנו רואים בנחיתה הזאת משהו שהוא אירוע מכונן למדינת ישראל. האימפריה השלישית שהגיעה לשים דגל שלה על הירח, אימפריה טכנולוגית, אימפריה מדעית, אימפריה שמסוגלת, עד היום רק אימפריות נחתו על הירח, ואם ישראל תהיה מדינה השלישית בעולם ששמה דגל על הירח, זה יגיד הרבה. זה יגיד הרבה על החינוך, זה יגיד הרבה על המדינה, זה יגיד הרבה על הביטחון, זה יגיד הרבה על הכלכלה שתתפתח מזה, ולנו זה מאוד חשוב. לנו יש תמונה, אנחנו מקווים שב-2015 יהיה את היפה והחנון 8, האח הגדול 19, הכוכב נולד 23, ויהיה ישראל על הירח 1, ברמת כמעט ריאליטי, ישב עם ישראל ויצפה בטלוויזיה ויראה את הדגל שלו מגיע. אני חושב שהתרומה של זה, אנחנו קוראים לזה אפקט אפולו. התחיל כבר מאבק בין ערוץ 2 לערוץ 10. כן,
התחיל מעבר והצטרפו אלינו אנשי תקשורת, ואנחנו סבורים שהאפקט הזה שנקרא אפקט אפולו, שנדבר עליו קצת יותר בהמשך, הוא אפקט שיגרום לשינוי בכמות הילדים שנאבקים על המקום במשרד החינוך, נאבקים על המקום בפעילויות שיש להם, לבוא ולהתחבר לחלל, להתחבר למדע, להתחבר לטכנולוגיה, ואני חושב שכולנו רק... אנחנו הוספנו על זה, על אותה משימה, גם את החזון שלנו. החזון של בעצם יצירת השראה על לימודי מדע וטכנולוגיה פה בישראל. לדאוג שגם הדור הבא, יש את הסיפור הגדול היום של סטארט-אפ ניישן, שעוד 10 שנים, 20 שנה מהיום, הסיפור הזה ימשיך להתקיים. שימשיכו להיות פה מדענים מעולים, מהנדסים, לא רק בסטארט-אפים בתוכנה, אלא גם לכיוון חלל. והפרויקט הזה יודע למשוך ולהראות לילדים שאם הם רוצים זה אפשרי. זה אחד הדברים המדהימים שקרו גם בתוכנית אפולו, אותו אפקט אפולו. אני מניח שכולכם מכירים את המספרים, מכירים את הכתבות, זה כתבה אפילו באנגלית מעיתון הארץ. יש ירידה מאוד מאוד גדולה במספר הילדים שהולכים לכיוון המדעים. מבחני ה-OECD, אנחנו במקום 31 מ-34, מספר המהנדסים הישראלים החדשים כל שנה היה כפול במשך 5 שנים, יש היום קצת שיפור בזה. אחד המתנדבים שלנו, איש כוח אדם בכיר בצה"ל, יודע להגיד לנו, הוא לא רוצה להגיד לנו במדויק, שלצה"ל כל שנה חסרים יותר מ-12,000 מועמדים לתפקידים טכנולוגיים בצבא. כלומר, זה לא איזשהו איום עתידי, כבר היום אנחנו מתחילים להרגיש את ה... עכשיו אני מבין למה צה"ל כל כך מתגייס לגייס ילדים, בטח בונה על זה שזה ימלא לו את זה. מבחינתנו הם קלטו את זה, הם בקטע. כיף לראות ככה את כולם תומכים ועוזרים, אפילו את הכנסת שלנו באה לתמוך בחללית הישראלית. מה שאמרנו, הם רק ביחד, כל הגופים, אנחנו נצליח גם להנחית חללית וגם לעשות שינוי ולגרום ליותר ילדים ללכת למדע, ללכת להנדסה ולבנות את החללית הבאה. חומוס באבו גוש, יחד עם מה זה? זה בשביל כן, יחד עם דורון, שאחראי על כל המרקטינג. נראה לי שאתה המתנדב הראשון שלנו, נכון? יפה. כבר מתחילת הדרך, עוד לפני שממש הפך להיות המודל.